פרשת השבוע, פרשת תרומה, וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ויקחו לי תרומה, מאת כל איש אשר ידבנו ליבו, תיקחו את תרומתי. בסוף הפרשה הקודמת, כתוב, ויבוא משה בתוך הענן, ויעל אל ההר, ויהי משה בהר 40 יום ו-40 לילה. ומיד הפרשה מתחילה, דבר אל בני ישראל ויקחו לי תרומה, מאת כל איש. למה התרומה של המשכן נקראת תרומה? למה לא נקרא נדבה? הפרשה, רש"י אומר תרומה, הפרשה יפרישו לי מממונם נדבה. אז תקרא, דבר אל בני ישראל ויקחו לי נדבה. מאת כל איש אשר ידבנו ליבו, תיקחו את נדבתי. למה קוראים לזה תרומה? וגם מה זה נשמח בכלל בשביל בסוף הפרשה הקודמת? ויהי משה בהר 40 יום ו-40 לילה, מיד דבר אל בני ישראל ויקחו לי תרומה. איך זה קשור אחד לשני? איך זה תפור אחד עם השני? ראיתי דבר יפה. אז יפה מאוד. אז בעל התורים מביא, תרומה זה מם תורה. מם זה רומז ל-40 יום ו-40 לילה, ותורה זה האותיות שנשארו. זה רומז שהתורה ניתנה ב-40 יום ו-40 לילה. ראיתי בספר זרע שמשון, זה מחבר של ספר, חיבר אותו לפני בערך 300 שנה. קראו לו רבי שמשון נחמני. אז הוא מפרש ככה. הוא אומר שהגמרא אומרת, יש תרי"ג מצוות. תרי"ד מצוות, משה רבנו ציווה. אנוכי ולא יהיה לך, מפי הגבורה שמענון. ועם ישראל, כשהם שמעו, אנוכי ולא יהיה לך, אז הם אמרו למשה, דבר אתה עמנו ונשמע, ואל ידבר עמנו אלוהים, פן אמות. לא רצו לשמוע, פן אמות. אז הקדוש ברוך הוא עצר, לא דיבר איתם עוד. שאר הדברים משה רבנו אמר, ושאר הדברים, משה רבנו היה צריך לעלות להר סיני 40 יום ו-40 לילה, בשביל לקבל את כל התורה שבעל פה, ובתוך ה-40 יום האלה, אז עם ישראל בא השטן וערבב להם את העולם, והם חטאו, ויצא עכשיו שהיו צריכים לעשות עכשיו תשובת המשקל, היו צריכים לעשות את המשכן, שהמשכן בא לכפר להם על מעשה העגל. אז הוא אומר ככה, אם עם ישראל היו שומעים את כל התורה מהקדוש ברוך הוא, משה רבנו לא היה מדבר איתם, הקדוש ברוך הוא היה מדבר איתם הכל, אז משה רבנו לא היה צריך לעלות להר 40 יום ו-40 לילה. כי הם שמעו את הכל, היו שומעים מהקדוש ברוך הוא, הכל היה מקופל בדבריו של הקדוש ברוך הוא, כולם היו משיגים את ההשגה מהדיבור שהקדוש ברוך הוא דיבר, ואז יכול להיות שהם לא היו צריכים בכלל לעשות משכן. הרי כל המשכן, למה הם עשו את המשכן? כתוב שהזהב של המשכן, זה בא לכפר על הזהב שהם נתנו בעגל. אם הם לא היו עושים, אם לא היו אומרים לקדוש, למשה, דבר אתה עמנו ונשמע, אז הקדוש ברוך הוא היה מדבר איתם, משה לא היה צריך לעלות לקבל את התורה 40 יום, כי כבר קיבלו את התורה מיד בהר סיני, יוצא שלא היו צריכים גם כן משכן. מה גרם שהם יצטרכו את המשכן? זה שהתורה מם, התורה ניתנה ל-40 יום למשה רבנו. אז הוא אומר, מיד זה מובן מה שכתוב בסמיכות של הפסוק. ויבוא משה בתוך הענן ויעל אל ההר, ויהי משה ב-40 יום ו-40 לילה. אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה היית פה 40 יום ו-40 לילה, תגיד להם שיביאו את התרומה למשכן, שיביאו נדבה, זה כנגד זה. אבל אם לא היה את 40 יום, אז גם לא היו צריכים את התרומה הזאת, לא היו צריכים את הנדבה למשכן. לכן זה נקרא תרומה. זה הרמז בשם של התרומה. בתנא דבי אליהו כתוב דבר מעניין. בשעה שאמרו ישראל נעשה ונשמע, מיד אמר הקדוש ברוך הוא, ויקחו לי תרומה. מה העניין? איך זה שהקדוש ברוך הוא אמר נעשה ונשמע, תפוס אותם, יאללה. תגידו, ותגיד להם ויקחו לי תרומה. מה העניין? אומרים שפעם אחת איזה אדם הלך ברחוב, התמוטט ונפל. מה היה איזה עיקור רופא, שפכו עליו מים, הבן אדם לא מגיב. בא הרופא, תופס לו את היד, עושה ככה ממשש, אומרים לו, מה אתה צריך לבדוק? אומר, אני צריך לבדוק אם יש דופק או לא. אבל מה זה קשור שאתה בודק פה אם יש דופק? כן, פה יש איזה וריד, שכשאני תופס פה, אז אני יודע אם יש דופק או לא, לא צריך לבדוק פה בלב. אז אומרים, כשהם רוצים לבדוק את הדופק של הבן אדם, של היהודי, אז אתה רוצה לבדוק אם יש דופק פה, אם הלב שלו לב חם,
תבדוק לו פה את הדופק, תבדוק לו, אדם ניכר בכיסו. אם הוא פותח את היד שלו, נותן לחם לכל בשר, מרחם על העניים, אז יש לו דופק, אז הלב שלו דופק טוב, אז הוא הלב שלו חם. אבל אם הלב שלו לא, אם היד שלו סגורה, אז הוא מת מבפנים, זה לב קר. בשעה שאמרו ישראל ויקחו לתורה, בשעה שישראל אמרו נעשה ונשמע, אז הקדוש ברוך הוא אמר, הם אמרו נעשה ונשמע, אדם ניכר בכיסו, בואו נבדוק אותם. תגיד להם יקחו לי תרומה, בואו נראה אם הם לוקחים תרומה, אם נותנים, אם הם נותנים סימן שבאמת הלב שלהם. זה פירוש אחד. לפירוש שני, כתוב, המדרש מביא בפרשת נוח. מה ההבדל בין דורו של אחאב לבין דורו של דוד המלך? דורו של אחאב היו עובדי עבודה זרה, וכשהיו יוצאים למלחמה היו מנצחים. למה? כי לא היה דלטוריה ביניהם, לא היה ביניהם לשון הרע, לא היה ביניהם שנאה ותחכים. היו יוצאים והיו מנצחים במלחמה. היו כולם באחדות. אבל דורו של דוד, היה ביניהם הרבה דלטוריה. לכן הרבה פעמים היו מפסידים במלחמות. ככה אומר המדרש. זאת אומרת, ככה מפרשים, כתוב את המילה נחנו, נון חט, נון וב, שלוש פעמים בתנך. כתוב, יש פעמים כתוב, ונחנו מה כתלינו עלינו. אבל המילה נחנו. כתוב, נחנו, כולנו בני איש אחד נחנו. בפרשת מקט. כולנו בני איש אחד נחנו, ככה אומרים השבטים. יש, נחנו נעבור חלוצים. בשבט בני דן, בני גד ובני ראובן. אומרים, נחנו נעבור חלוצים. ויש, באחד, כתוב, נחנו פשענו ומרינו. אז אומרים, אם כולנו בני איש אחד נחנו, אם כולנו באחדות, אז אפילו אם אנחנו פשענו ומרינו, אנחנו נעבור חלוצים. אנחנו נצליח במלחמה, כי כולנו בני איש אחד אנחנו, כי כולנו באחדות. כן, זה המשל הידוע שאומרים, שאבא אחד קרא לילדים שלו לפני שהוא נפטר, ואמר להם, תראו, תקחו קנה אחד ותנסו לשבור אותו, אז במכה אחת אתה שובר אותו. אבל אגודה של קנים, כשהם אגודים ביחד, אז גם גיבור יהיה לו קשה מאוד לשבור אותם, לא יצליח לשבור אותם. למה? כי כולם ככה אגודים, כולם מחוברים. כשכולם מחוברים אז קשה. אבל כשכל אחד בנפרד, זה קל מאוד, תן לו מכה אחת ותשבור אותו לחתיכות. זה הסוד כשהאדם נמצא באחדות, כשכולם נמצאים באחדות או כשנמצאים ככה מפוזר ומפורד בין העמים. זה ההבדל ביניהם. המטרה של המשכן, זה היה שהם יהיו כולם באחדות. אז המטרה של המשכן היה לבוא לכפר על מעשה העגל. כמו שאמרנו מקודם, הזהב של המשכן בא לכפר על הזהב של מעשה העגל. כשעם ישראל אמרו, בזמן מתן תורה אמרו נעשה ונשמע, אז הם היו צריכים להגיד לכאורה, כל אחד היה אומר, יעשה וישמע. תגיד, מה אתה אומר נעשה? מי אתה? אתה מדבר על עצמך, תגיד יעשה, אני אעשה, אני אשמע. מה אתה אומר? נעשה ונשמע. זאת אומרת שבזמן מתן תורה הם היו כל כך באחדות, כולם היו באחדות שלמה, כשהוא אומר נעשה, הוא בטוח שגם החבר שלו אומר נעשה. לכן הוא אומר נעשה בלשון רבים. אמר להם הקדוש ברוך הוא, אם אתם אומרים נעשה, זאת אומרת שאתם באחדות, אז אני יכול לסלוח לכם על הזהב של העגל. אז תעשו משכן, אני סולח על מעשה העגל. כשיש אחדות, אז אפילו עובדה עבודה זרה, הקדוש ברוך הוא סולח. כי כשיש אחדות, אז זה כמו אבא שכואב לו שיש פירוד בין הבנים שלו. ככה זה, בעיני הקדוש ברוך הוא, קשה המחלוקת בעיני הקדוש ברוך הוא. אין לך דבר גרוע יותר מן המחלוקת, שאפילו תינוקות ויונקי שדיים סבלו. והראיה, מחלוקת קורח. גם יונקי ככה, תינוקות הקטנים, לא מבינים כלום. רק בוכים, אוכלים וישנים. לא, על פי כן, גם הם נספו בעוון הזה של המחלוקת. מראים גם על... זה צריך מאוד להיזהר. המחלוקת זה כמו תפוח רקוב, מרכיב והורס כל חלקה טובה. רואים שעל המחלוקת, שהיא ממש הכי קשה והכי, דבר הכי חמור, שגם כאילו, שמראים שבן סורר הוא מורה, שבהם כאילו לסכול אותו, לא יודע, צריכים להרוג אותו, אז אם האבא בא ואומר שהוא מוכל לו, הוא מוכלים לו. וגם שהוא מוכלים לו. אבל אישה שסתתה, שאם היא באה לצאת מהמאמרים, ובעלה אומר שהוא מוכל לה, מוכלים לה. כאילו דברים הכי הכי קשים, אבל אם נשיא סנהדרין בא וכאילו יש מחלוקת, כאילו על איזה הלכה והוא לא הולך לפני כולם. וכן ממרא. וכן ממרא היה לי ולא מוכלים לו, כאילו אם הוא מכה, אחר כך בסוף. לא מוכלים לו. קשה היא המחלוקת. טוב,
יש בהמשך, ויקחו לי תרומה. בעת כל איש אשר ידבנו ליבו תיקחו את תרומתי. מה זה ויקחו לי תרומה? נגיד, ויקחו תרומה. למה כתוב לי? הבן איש חי רומז כאן דבר יפה מאוד. רמז. רש"י אומר לי, לשמי. עכשיו אני נזכר, כבר נזכרנו את הפסוק הזה, ויקחו לי תרומה, לי לשמי. אז בפרשת ויקהל כתוב שמשה רבנו ויאמר משה אל כל עדת בני ישראל למור, זה הדבר אשר ציווה השם למור, קחו מאיתכם תרומה להשם, כל נדיב ליבו יביאה את תרומת השם, זהב וכסף ונחושת. אצלנו כתוב, דבר על בני ישראל ויקחו לי תרומה. אומר רש"י, לי לשמי. לכאורה, היה צריך להגיד, דבר על בני ישראל ויקחו תרומה לי, לשמי. כמו ששמה, משה רבנו אומר, קחו מאיתכם תרומה להשם. הוא לא אמר, קחו מאיתכם להשם תרומה. אמר, קחו מאיתכם תרומה להשם. גם כאן היה צריך להגיד, ויקחו תרומה לי. למה אמר, ויקחו לי תרומה, לי לשמי? אומר הבניין אריאל, ספר בניין אריאל על התורה. הגמרא אומרת במסכת נדרים שכשאדם מביא קורבן אז לא יאמר להשם חטאת או להשם עולה, כי הוא עלול להגיד להשם, ככה השל"ה הקדוש מסביר, איך הוא להגיד להשם ואז הוא ימות, נמצא שהוא הוציא שם שמיים לבטלה. אז לא יגיד להשם חטאת, יגיד חטאת להשם, הרי זה עולה להשם. ככה אמר עולה, מת, טוב עולה וגם הוא עלה. אבל הוא לא הוציא שם שמיים לבטלה. לכן, מקודם הזכרנו את התנא דבי אליהו, שבשעה שאמרו ישראל נעשה ונשמע, אז הקדוש ברוך הוא אמר ויקחו לי תרומה. כשעם ישראל אמרו נעשה ונשמע, אז באותו זמן כתוב שהם היו חירות ממלאך המוות. לא היה להם בכלל פחד של מיתה. אז הקדוש ברוך הוא אמר ויקחו לי תרומה, תגידו לי תרומה, תגידו להשם תרומה. אין פחד של מלאך המוות. אבל כשמשה רבנו ציווה את עם ישראל על מלאכת המשכן, זה כבר היה אחרי חטא העגל. אחרי חטא העגל, אז הוא אמר, קחו מאיתכם תרומה להשם. כי שם כבר היה חשש של מיתה, שהוא עלול למות. אז לא יגיד להשם תרומה, יגיד תרומה להשם. זה הדיוק הזה. אבל הבן איש חי כותב, ויקחו לי תרומה. אומר, תרומה זה מלשון התרוממות. בן אדם צריך להתרומם, לא להישאר כל הזמן באותו מצב. בגיל 90, כמו רמה של כיתה א', תתרומם קצת. איך אדם מתרומם? שהוא מפעיל את המחשבה שלו, שהוא מתבונן במושכלות, מתבונן בדברים שטעונים התבוננות, וכשהוא רואה את הדברים האלו שהוא מתבונן בהם, אז הוא מסתכל בהשקפה אחרת, יש לו הסתכלות אחרת. הוא אומר, במה האדם יכול להתבונן? אז הוא אומר, תראה, הקדוש ברוך הוא כתוב, דוד המלך אומר, כי יראה שמך מעשה אצבעותיך, ירח מכוכבים אשר כוננת, השם אדוננו, מה אדיר שמך בכל הארץ? אמר, תראה, כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אני כבר מקצר בדברים. אומר, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בדברים שהם כל כך גדולים, וההתבוננות בהם היא מביאה להבין עד כמה, מה גדלו מעשיך השם, כמה גדולים מעשי השם, ומצד שני, אתה יכול להגיע לאותה מסקנה כשאתה מתבונן בדברים הקטנים. אז הוא אמר, מה שהזכרנו השבוע, שאם האדם, ככה כתוב בספר הברית, אם האדם היה יורה בקנה של רובה מהשמש, היה יורה איזה אבן, היה לוקח לאבן להגיע לכדור הארץ 24 שנה. הוא אומר, ככה עשו מחקר. והמהירות, הוא אומר שזה... כמה זה ב... פרסה בדקה אולי, אומר, 4 קילומטר בדקה, זאת אומרת, וייקח לזה 24 שנים כדי להגיע, המרחק הוא עצום מאוד, ואנחנו רואים את השמש, כשאפשר להסתכל עליה, כן, בזריחה או בשקיעה, כשהיא כבר קצת חלשה, רואה את זה, איזה כדור, מה זה כדור, אתה יודע כמה זה רחוק מאיתנו, זה המון, המרחק הוא עצום ורב, כוכבים שאנחנו רואים אותם כאלה קטנים, הם רחוקים מאיתנו, אנחנו לא יכולים בכלל להתקרב אליהם. אז הוא אמר, תראה, אלה השמשים הקטנים של הקדוש ברוך הוא, ואלה ענקיים מאוד, יותר גדולים מכל כדור הארץ,
זה רחוק, נשגב מאיתנו מאוד. אז מזה תלמד כמה, כמה גדלות השם, תראה כמה הגדלות של מי שיצר את זה. ואנחנו כאלה יתושים קטנים פה בעולם הולכים, לא יכולים להשיג בכלל את גדלות השם. אומר, וכנגד זה, אז תראה מהדברים הקטנים, תראה תולעים קטנים מאוד. תראה כמה רגליים יש להם. בן אדם יש בסך הכל שתי רגליים. יש כאלה מרבה רגליים. כמה רגליים יש לו? איך הקדוש ברוך הוא עשה את כל זה? את העיניים של הג'וקים, את ה... איך... הדברים הכי קטנים, תראה, תתבונן בהם, איך לכל אחד, הקדוש ברוך הוא מסביע לכל חי רצון. עשה בחוכמה את כל היצורים הקטנים. אז הוא אמר, כי יראה שמך מעשה אצבעותיך. זה הדברים הגדולים. ואחר כך השם אדוננו, מה זה, כאילו, ואנחנו מה קטנינו עלינו? מה לפעמים זה גם משמש בלשון מיעוט? תראה את זה, תבין מה אדיר שמך בכל הארץ. תראה כמה גדלותו של הקדוש ברוך הוא. אז אמר הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בכ"ב אותיות התורה. יש באותיות את הלמד, הלמד זה האות הכי גדולה, עלה האות היחידה שעולה למעלה באותיות של לשון הקודש, כן? לא בכתב שלנו. ויש את האותיות הכי קטנה. מהלמד תראה את גדלותו של השם, מהדברים הכי גדולים. ומהיוד תתבונן בדברים הקטנים שהקדוש ברוך הוא ברא בעולם. אומר, זה לי, למד והיוד, ויקחו לי, לשמי, מזה תרומה, מזה תתרומם, מזה תכיר עד כמה גדלותו של השם. אבל תדע לך, מעט כל איש אשר ידבנו ליבו. בשביל להתרומם צריך נדיבות לב. מי שליבו לא מתנדב, אז הוא יישאר תקוע, ולא לא ילך, איך? לא ילך, הוא יישאר. צריך נדיבות לב בשביל להתרומם. סיפר הרב בנימין כהן, הרב בנימין כהן הוא יושב ראש קרן השביעית, אז הוא סיפר מעשה שהיה, צלצל אליו אברך, אברך שמוסר שיעור באחד היישובים בצפון, ואומר שהאברך הזה באחד הימים מוסר שיעור, מתפלל מנחה, מוסר שיעור בין מנחה לערבית, אחרי זה מתפללים תפילת ערבית והולכים הבית. אומר, באחד הימים הגיע לשם איזה אדם אחד, והוא רואה שהכיפה די חדשה על הראש, בא לתפילת מנחה, אומר קדיש, אחרי תפילת מנחה, אז הוא יצא החוצה. אז הוא הבין שהבן אדם אומר קדיש, כי יש לו כנראה איזה אזכרה, או בתוך שנה, משהו. אז הוא אמר לו, יש לנו פה שיעור, אחרי השיעור קדיש, ויש לנו אחר כך ערבית. אמר, טוב, בסדר. הוא יצא החוצה, הוא לא רצה להישאר לשיעור, יצא החוצה, עשה ככה עם הטלפון שלו, וזה, הסתיים השיעור, אז הוא אמר, האברך הרב הזה, יצא החוצה, קרא לו, בוא תגיד קדיש, יש לנו נהיית תפילת ערבית. יום אחד, למחרת, חוזר אותו הסיפור על עצמו. חוזר הסיפור, הוא מגיע לתפילת מנחה, בא לצאת, אומרים לו, בוא, תשאר לשיעור, וזה, לא, אני לא רוצה. הולך משחק בחוץ, אם הוא לא יקרא לו לתפילת ערבית, הוא יפסיד להמשך לשחק בחוץ עם הזה שלו, לא ישים לב, הוא לא יודע. וככה וכן על זה הדרך, חוזר הסיפור, כל יום, כל יום, תשאר לשיעור, מה זה, כמה דקות, 20 דקות, סיפורים, פרשת שבוע, הלכה, לא, יוצא, חוזר. יום אחד אומר, אני מקבל טלפון, על הקו גברת, אם מזדהה, אני אחותו של זה וזה. טוב, מה הסיפור? אז היא אומרת לו, אבא שלה השאיר ירושה עצומה מאוד. 10 מיליון נתן לאח, 2 מיליון לה, בכלל לא, בלי פרופורציה, החלוקה. היא אומרת, ניסיתי לבדוק אפשרויות של ערעור, עורכי דין, בית משפט, אבל האבא היה חכם, והאבא עוד מחיים עשה את הצוואה, החתים את בית משפט על הצוואה עוד בחיים. בקיצור, אין, נעול מכל הכיוונים. זאת אומרת, אבל הפרצה היחידה שאני יכולה פה לערער משהו, זה האבא כתב שם, בתנאי שהבן לא מפספס שום קדיש. זאת אומרת, אני שכרתי בלשים על חשבוני, שיתפסו אותו שהוא מפספס קדיש, וככה אני אוכל לערער בבית משפט שה10 מיליון לא מגיע לו בדין. הבן אדם לא מפספס שום קדיש, אבל האופן היה, הפעם היחידה שאני יודעת שהוא מפספס זה כשהוא נמצא בין מנחה לערבית בחוץ ואתה קורא לו. בשביל מה אתה קורא לו? תן לו שישאר בחוץ. אז הוא ככה חכך, אמר, זה לא הוגן, ואומרת לו, כבוד הרב, 400,000 שקל. אני
סדרת לך 400,000 שקל. אל תקרא לו, אני לא אומר לך, תגיד לו, אל תגיד קדיש, תגיד לו שזה, אל תדחה אותו. אתה פשוט שב ואל תעשה, תשתוק. אל תגיד כלום. אז הוא ככה, לא יודע כבר, מה לעשות? שאלה קשה. אמר לה, טוב, אני צריך לשאול את הרב שלי. צריך לשאול את הרב, מה זה? אני רוצה שאני אקבל החלטה כזאת על הכתפיים שלי. מקום משאלה לכם, מה? טוב. אחרי כמה ימים הוא היה אצל הרב שטיינמן. אז הוא נכנס לרב שטיינמן, ואמר לו, הרב, תראה, אני כל יום, אני ניגש לאותו יהודי, אני צריך לקרוא לו, אני כבר חושב שזה לא כבוד התורה לצאת החוצה. אני צריך לצאת החוצה בשביל לקרוא לו. קראתי לו פעם, פעמיים, שלוש, הוא לא רוצה. אבל הוא סיפר לו שהאחות ככה אמרה, אז הרב שטיינמן אמר לו, מעניין שפתאום נהיה כבוד התורה. פתאום נהיה, עד היום הייתה זה מוישלה, ופתאום הגיע 400,000 שקל, הגיע כבוד התורה, אז כבר לא מכבודך, אתה צריך להמשיך ולקרוא לו. מלאך רע עונה בעל כורחו אמן. מה לעשות? היא מצלצלת, הוא אומר לו, ככה הרב אמר, אני צריך להמשיך לקרוא לו. הוא אומר, יום למחרת, הוא קורא לו. הוא נכנס, יום אחרי זה, הוא כבר לא היה צריך לקרוא לו. אחרי תפילת מנחה, הוא לבד נשאר לשיעור. חודש אחרי הוא צלצל אליו, האח, בשביל לשאול אותו איך שומרים שבת. הוא אומר שבסוף השנה הוא כבר צלצל אליו שהוא רוצה לשלוח את הילדים שלו לחינוך תורני. הוא אומר, תראה, אתה לא יודע איפה האדם, איפה הנקודה שההתעוררות שלו, מתי תהיה ההתרוממות שלו, מתי ליבו יתנדב שהוא ירצה להתרומם. אתה לא יודע. אתה לא תדע מתי. האבא ביקש, האבא דאג לקדיש, יש הרבה מוסר השכל מי שהתבונן בכל הצירופי מקרים פה, יש מוסר השכל. האבא דאג לקדיש, האבא רצה קדיש. הקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה דואג לקדיש, אני אדאג שגם הנכדים שלך ילמדו תורה. הוא שווה לו 10 מיליון בשביל קדיש, הקדוש ברוך הוא אומר לו, בשבילי, אני כבר אסדר לך עוד כמה דברים שלא חשבת עליהם. הבן שומר שבת, הבן מתחזק עוד יותר. אבל תראו, לפעמים צריך התנדבות, צריך, הלב צריך להתרומם. זה כל נדיב ליבו יביא, צריך. צריך להתרומם, אבל צריך שהלב יתנדב את ההתרוממות הזאת. זה בא רק על ידי התבוננות. כשאדם מתבונן באמת בדברים, במצוות, במעשים שהוא עושה, אז באמת ליבו ייתן לו להתנדב ולהתקרב למלאכה הזאת, מלאכת הקודש. אנחנו היום אין לנו משכן, אבל המעשים שלנו זה מה שגורם שהקדוש ברוך הוא ישקול בינינו. ואם האדם במעשים שלו גורם השראת שכינה, אז הוא זוכר, אין לו לקדוש ברוך הוא בעולמו אלא 400 של הלכה בלבד. אשרי אדם שתמיד מרבה את השעות שלו שהוא קרוב לארבע עמות של הלכה, שהוא נמצא יותר בשעות האלו של המשכן, זה ארבע עמות של הלכה. ומי שלא, אז צריך לדאוג שיתנדב הלב שלו, שיתנדב אותו, שיתרומם להיות יותר בארבע עמות האלו של הלכה. כתוב, מיום שחרב בית המקדש, אין לו לקדוש ברוך הוא בעולמו אלא ארבע עמות של הלכה. רבי פונוביץ' היה אומר, לא כתוב שלפני שחרב בית המקדש, אז 400 של הלכה לא היה מקום השראת השכינה. מקום השראת שכינה, 400 של הלכה תמיד היה מקום השראת שכינה. גם לפני שבית המקדש חרב היה 400 של הלכה מקום השראת שכינה. לפני שחרב בית המקדש היה 400 של הלכה מקום השראת שכינה, וגם בית המקדש. עכשיו שחרב בית המקדש, אז זה מה שנשאר לקדוש ברוך הוא. אז זה מה שנשאר לנו היום, השיעורי תורה האלו, זה השראת השכינה. זה הלב שלנו יתנדב ונתרומם ונזכה בעזרת השם לראות את בית המקדש השלישי בקרוב. מחר בבוקר. מחר בבוקר בעזרת השם, מי שזוכה